האורחת שלי היום, JAC 30, או כפי שכנראה תקראו לה בארץ, ג'אק 30, מכונית סופר מיני חשמלית חדשה שהגיעה לישראל, שמבטיחה לקרוע את העיר בלי לקרוע את הכיס. הדגם הזה מצטרף לקטגוריית הסופר מיני, שבעיקר נשלטת היום על ידי דגמי בנזין. המחירים הממוצעים היום בקטגוריה הזאת נעים בין 135,000 שקל בדרך כלל לגרסאות הכניסה, ואפילו חוצה את ה-150,000 שקלים ברמות הגימור הגבוהות. כאן תקבלו את הדגם הזה החל מ-129,900 שקלים בלבד, ולרמת גימור מאובזרת במיוחד. שווים בטח תשאלו את עצמכם, רגע, אבל יש גם את דונגפנג בוקס שעולה 113,900 שקל, למה אני צריך להוסיף עוד 16,000 שקל? כי לדגם הזה יש יתרון אחד משמעותי על הבוקס, והוא גודל הסוללה. כאן, עם סוללה גדולה יותר, אתם מקבלים טווח נסיעה עד 374 קילומטר לפי תקן ה-WLTP האירופאי המחמיר, ואתם יודעים, סוללה זה החלק הכי יקר במכונית חשמלית. חוץ מזה יש לה גם גג זכוכית פנורמי ועוד כמה דברים שאין בבוקס. בקיצור, בואו נכיר את הדגם הזה, נראה מה יש לו לחדש. עוד רגע לפני שממשיכים, מותג JAC. כזכור לכם, זה לא מותג חדש בארץ, אבל יש כאן חידוש. בשעה שהוא הגיע לארץ באוגוסט 2021 על ידי EV Motors, לקראת 2025 היבוא של המותג הזה עבר לידי חברת אוטומקס, אחת מיבואניות הרכב ביבוא מקביל הגדולות ביותר בישראל, שהחליטה גם להפוך להיות יבואנית רשמית. עכשיו היא מתחילה בשיווק דגמי JAC עם צמד דגמים לבחירה בתחילת הדרך. JAC, למי שלא זוכר, זאת עוד ענקית רכב סינית, מותג רכב שכבר קיים יותר מ-60 שנה בעולם, נחשב גם לאחד מיצואני הרכב הגדולים ביותר של סין, וגם הוא מייצר לא רק מכוניות פרטיות, אלא גם שלל דגמי מסחריות, אוטובוסים, מסעיות ועוד. קודם כל נתחיל בעיצוב החיצוני. הרכב הזה נהנה מעיצוב מודרני, אפילו הייתי אומר מאוד חמוד. אם תסתכלו רק על החזית של הרכב, עם הפנסי LED העגולים האלו, זה רכב שגורם לכם לחייך שאתם מסתכלים עליו. הייתי אומר שהוא אפילו לא מעט מזכיר דגמים נחמדים כמו אורה 03 ואפילו מיני קופר. בכל הנוגע למידות החיצוניות שלו, עם מרכב באורך 4.02, רוחב של 1.77 מטר, הוא די דומה למתחרות בקטגוריה, אבל קחו בחשבון שהדגם הזה פותח על פלטפורמה יהודית חשמלית, מה שמציע גם רצפה שטוחה ומספק לנו את הנוסעים הרבה יותר מרווח מהמקובל. בסעיף הגובה 1.56 מטר, זה מקביל היום לג'יפונים קומפקטיים כמו סיאט ארונה, יותר גבוה מקיה סטולניק ועוד כל מיני כאלו. הדגם מגיע לארץ בגרסה אחת של אבזור, רמת גימור גבוהה במיוחד, כולל גם מרכב דו-גווני, זאת אומרת שיש לכם כיסוי מראות צד בצבע שחור, יחד עם קורות וגג בצבע שחור, אבל במקרה הזה לא רק הגג שחור, אלא יש לו גם גג זכוכית פנורמי ענק. כשמתקרבים לרכב הוא מזהה את השלט שבכיס שלכם, ידיות פופ-אפ שנשלפות אוטומטית ופותחות את הרכב, מה שאומר שיש לכם קילס מתקדם יותר, ברגע שאתם מתרחקים מהרכב הוא ננעל אוטומטית. חישוקי גלגלים 17 אינץ' בעיצוב מתוחכם, שימו לב, אחד מהם פה כסוף, כל השאר שחורים, נותן לו איזה לוק ספורטיבי, די מעניין הייתי אומר. אל אלו מצטרפים גם קיפול מראות חשמלי, שמשות אחוריות מושחרות. מתקרבים לחלק האחורי של המכונית, כמובן תאורה היקפית מלאה מסוג LED, יש גם חיישני רוורס, מצלמות 540 מעלות, מה שאומר שיש לכם כאילו מכסה מנוע שקוף, זה עוזר לכם בתמרונים במקומות צפופים לראות שאתם לא פוגעים בטעות, עושים נזק לרכב. ספוילר קטן ששכחתי לציין, נפח תא המטען עומד על 310 ליטרים, זה נתון שמכובד לקטגוריה הזאת. יחד עם זאת, לצערנו, גם במקרה הזה, אין לנו גלגל רזרבי, כמו שקורה בהרבה מכוניות חדשות שמגיעות לאחרונה לארץ. למרות שמדובר ברכב עממי, רמת האבזור כאן, ואפילו התחושה הכללית בתא הנוסעים, הם של ליגות גבוהות יותר. זה לא שאיכות החומרים פה היא גבוהה, בסך הכל פלסטיק קשיח רגיל, אבל זה משהו שמאפיין את הקטגוריה. אבל אם נרד רגע לעומק האבזור, אז קודם כל, אני מאוד מתחבר באופן אישי לכל הריפודי אור הטבעוני האלו שמגיעים בשני צבעים, כולל צבע בהיר, שמשולב לנו הן במושבים והן בדיפונים של הדלתות, והן בהגה הבהיר. תורם ככה לתחושה קצת יותר מעניינת.
לרשות הנהג, לוח שעונים דיגיטלי 6.2 אינץ', נכון שהוא קטן, מצד שני הוא מספק את הדברים שבדיוק חיוניים לנהיגה ולא צריך יותר מזה. ידית הילוכים אלקטרונית שמפנה לנו מקום יקר כאן וחושפת לנו יותר שטחי אחסון. מסך מולטימדיה 15.6 אינץ' בסגנון טסלה, זה הכי גדול בקטגוריה הזאת. מדובר אגב במסך שהוא גם מאוד איכותי, גם יש לו תמיכה מלאה בעברית, גם הוא כולל קישוריות לאנדרואיד אוטו ואפל קארפליי, אפילו אלחוטית, שזה פריט גם שהוא יחסית נדיר. יש גם בקרת אקלים דיגיטלית שניתן לתפעל אותה או מכאן או אם אתם רוצים דרך ההגה, שפה התפעול שלו הוא קצת שונה. צד ימין שולט על המולטימדיה, על כל מה שקשור מערכת השמע וכו', וצד שמאל הוא שולט דווקא על המזגן. ימין ושמאל מדליק או מכבה את המיזוג, למעלה ולמטה משחק עם הטמפרטורה שאתם רוצים. כמה פשוט, ככה יעיל, בואו נכבה אותו רק. מה שפחות אהבתי במסך הזה, זה אומנם הכל בעברית, שזה אומר שזה נוח, במיוחד לכל מי שלא מסתדר ממש עם אנגלית. מצד שני, יש דברים שלא כל כך הצלחתי למצוא, דברים פשוטים כמו לאפס את מחשב הדרך, את הטריפ. לא הצלחתי למצוא דברים כאלה, בטח בעולם הצוגה אם יראו לי את זה בשנייה, אבל לא הכל ממש אינטואיטיבי. אלו מצטרפים, מושב נהג חשמלי, שהוא גם מחומם, גם מאוברר, גם יש לו פונקציה של easy entry. מה זה אומר? ברגע שאני פותח את הדלת, המושב זז לאחור, שיהיה לי יותר נוח לצאת החוצה. ברגע שאני סוגר את הדלת, הוא חוזר לי למקום שקבעתי אותו מראש. יש גם תאורת אווירה ב-64 גוונים. משטח טעינה אלחוטי לנייד 15 וואט, מתחת למשענת היד. תא אחסון שהוא כולל גם חימום וגם אוורור. יש פה גם עוד תאי אחסון עם USB רגיל וטייפ-C ו-12 וולט, ועוד מחזיק כוסות כאן, ועוד וו תלייה של שקיות. רכב מאוד שימושי, רמת האבזור פה מאוד עשירה, במיוחד ביחס למחיר שמוצע הרכב. עם בסיס גלגלים של 262 סנטימטר, יחד עם פלטפורמה יהודית חשמלית שמציעה לנו רצפה שטוחה לחלוטין מאחור. המרווח פה ליושבים מאחור הוא פשוט מצוין, הרבה יותר טוב מהמקובל בקטגוריה הזאת של הסופר מיני. לרשות הנוסעים גם פתחי מיזוג אחוריים, שזה משהו גם מאוד נדיר בקטגוריה הזאת. שמשות אחוריות מושחרות, יש גם יציאה של USB Type-C לטעינה של הטלפון. גג הזכוכית הפנורמי שמשדרג לנו ככה את האווירה. אגב, אין לו וילון מובנה, אבל מה שכן, הרכב מסופק עם סט וילונות בהתקנה מהירה, שבימי השמש החמים, או אם אתם לא רוצים אור מדי, למרות שהוא מסנן קרינה, אתם יכולים גם לצפות את הגג. המושבים בסך הכל נוחים, אולי חסר לי פה רק תאורה אישית אחורית. הג'אק 30 פותח על פלטפורמה יהודית חשמלית, כאשר הסוללה משולבת ברצפת הרכב ותורמת למרכז כובד נמוך שמסייע להתנהגות כביש בטוחה יותר. הביצועים כאן טובים מהמקובל בקרב החשמליות הקומפקטיות, ועם הספק של 135 כוחות סוס, מספקת המכונית הוצא מעמידה ל-100 קמ"ש ב-7.8 שניות זריזות, במהירות מרבית שהוגבלה ל-150 קמ"ש לטובת שמירה על טווח נסיעה גבוה. על הכביש מדובר במכונית שלצד הנסיעה השקטה ונטולת הוויברציות, נהנית ממומנט זמין, המאפשר לצאת גם לעקיפות מהירות ובטוחות בשעת הצורך, לצד אחיזת כביש גבוהה, אך אל תצפו כאן מן הסתם למכונית hot hatch ספורטיבית אמיתית. בדומה ללא מעט חשמליות, נוחות הנסיעה גם כאן מעט קשיחה בתנועה עירונית, כאשר הכביש אינו סלול היטב, אולם ככל שהדרך נפתחת במהירות עולה, מספקת המכונית נוחות טובה למדי. יחד עם סוללת 51.5 קילוואט שעה, מבטיחה המכונית טווח נסיעה רשמי של 374 קילומטר בתקן ה-WLTP האירופאי המחמיר, אשר תורגם במבחן שלנו עם רגל קלה על דוושת התאוצה, שימוש נרחב במצב האקו החסכוני וגם שימוש ברגנרציה הגבוהה, לטווח מכובד של 334 קילומטר במציאות, שאינו רחוק מהצהרת היצרן, ועם צריכת אנרגיה ממוצעת של 15.4 קילוואט שעה ל-100 קילומטר. רוב הזמן אגב תוכלו לנסוע גם במצב של דוושה אחת, אך כדי להגיע לעצירה מלאה, תצטרכו ללטף בסוף גם את דוושת הבלמים. אבזור הפתיחות כולל 6 כריות אוויר וחבילת בטיחות מקורית, הכוללת התראות שמירת מרחק, סטייה מנתיב, שטח מת במערות הצד, התראה גם על תנועה חוצה מאחור, פתיחת דלת לא פתוחה ועוד, רק חבל שהמערכות האלו עדיין לא אקטיביות. בסיכומו של מבחן, לזכותו של הג'אק 30, עיצוב חיצוני חמוד, תא נוסעים, נעים לשהייה, מרווח ומאובזר מהמקובל, גם יחידת הכוח שלו מספקת ביצועים מצוינים שמשולבים בטווח נסיעה נדיב, כאשר בנקודת התורפה אומנם יש לו מפרט בטיחות מקורי אפילו די נדיב, אבל כן, כבר הגיע הזמן שהוא יהפוך להיות גם אקטיבי.
שמגיעים לשורת המחיר, 129,900 שקלים, מדובר בתמחור מאוד תחרותי, בוודאי ביחס לקטגוריית הסופר מיני שבה הוא מתחרה. מדובר כאן לא רק במחיר שיחסוך לכם הרבה כסף, אלא גם מדובר במכונית חשמלית שמספקת חוויית נסיעה נעימה ושקטה יותר, וכמובן חיסכון משמעותי בעלויות ההחזקה. שמוסיפים גם לכל החבילה הזאת אחריות נדיבה ל5 שנים או עד 150,000 קילומטר לרכב, ואחריות לסוללה ל8 שנים או עד 150,000 קילומטר, נדמה שיש לכם כאן עסקה מאוד מאוד אטרקטיבית.